אז מה קורה חברים יקרים? כאן עדי בסרטון של היום. אני ואיתן, האורח המיוחד שלנו, נעשה בוקס פייט כוחות. אני תומאס הקטר. אני דרדה סבא. מה? למה איתן עליי? מה זה? זה הכוח שלו. דרדה סבא מצחיקול. אימא'לה. איפה איתן? מה העניין? איזה ריקוד טוב זה. קניתי אותו, נראה לי לפני כמה ימים. אני מתקשה קצת לעשות אדיטים לאחרונה, לא יודע למה. נו, עוד פעם עליי. וסתכלו משהו. ככה, יופי. מעולה. מה? לא מאמין, אמרתי לו 180. אנחנו מתחממים, אנחנו באיזי מוד. כן, איזי מוד. אני שרק, מי אתה? אני פיטר גריפין. בוא נראה מה שרק עושה. אתה בפנים? כן. שרק אשכרה קולע אנשים. מי אתה? אני פיטר גריפין. פיטר גריפין מטורף. תקשיבו, תסתכלו. שנייה, תפגע בי. לא, רגע, שנייה, תפגע בי. עם הפיסטול. לרגל. תסתכלו. זה מטורף. פיטר גריפין מטורף. זה 3 שניות, 5 שניות של כן, הדבר הזה. פיטר מטורף. אני ריק. מי אתה? אני פרדי. פרדי איתי רצח, אבל הוא 300 חיים. הוא ריק. ריק יש לו את הכפפות, הוא כאילו סוג של מדען כזה. מדען משוגע. מת. נראה לי. לא ראיתי את הסדרה, אז אני לא יודע. גם ריק ממש טוב. נכון, יש לו את הכפפות במיתיק, נראה לי. או באפיק. נראה לי מיתיק. כן, הם במיתיק, הכפפות. טוב, יאללה, בוא נתחיל להפציץ. ולא אצליח לעשות אדיטים, איזה יופי. יואו, זה... נו, מי שמכיר מכיר, אני לא זוכר איך קוראים לו, אבל נו, זה הציפור הזאתי. איפה הוא? אני אראה לכם את זה עוד פעם. הנה, סתכלו. זה הציפור הזאתי. לה יש את הדג? מי שלא יודע, עומד להיות סרטון מטורף ב100 סאבים, אז שווה לכם להגיע למטרה. אז רק מציע, כן? רק מציע להגיע ל100 סאבים. אני עוד הפעם ריק, מי אתה? הנה, אנגרי ברד. אז זה עם הדג. נו, למה זה שותה לי מיני? נו, בבקשה, לא. מת. גם ריק ממש טוב. כן. רק כדי טוב עם הכפפות במיוחד. כן. כי הכפפות באמת בעונה הקודמת היו ממש טובות. לדעתי, הבן אדם הזה שאתם רואים פה, הנה הוא הכי טוב. אני מקווה שאני אצא איתו בסרטון היום. למה? הוא מטורף. מי? טרול, נראה לי קוראים לו. כן, מטורף. אם יצא לי אותו בסרטון, אני אראה לכם מה הוא עושה.
זה בוחר ברנדום, זה לא אנחנו בוחרים. טוב חברים, סיבוב 12. 12. כן. יש, אני יוני, סיגמה, הצפרדע. סקווידוויד סיגמה. אני הצפרדע. וואי, גם צפרדע זה טוב. אבל סקווידוויד סיגמה, אני לא יודע מה סקווידוויד סיגמה עושה. כאילו, הוא אמור להיות ממש טוב. שלי נגיד לוקח את כל עלות של הבן אדם, כולל בניות, כולל הכל. מה? אני לא ראיתי כלום. עדי, מה שסקווידוויד עושה, אז יש מצב שזה הכוח של סקווידוויד סיגמה? כן, מה שהוא עושה זה שנראה לי הבן אדם השני לא יכול לראות שום דבר. אז גם סקווידוויד סיגמה מטורף. כי אני לא ראיתי כלום, היה לי מסך שחור. אוי, אני מיניון, ומי שמשחק במפה הזאת, תדעו שמיניון זה הכי גרוע בעולם. לא, אבל מיניון סבבה דווקא. מסתבר שזה דאבל פאמפ. תסתכל. תפגע בי. תפגע בי מלא. אתה לא מכוון אפילו. אתה... תסתכל. לא, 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 עם פאמפ, עם פאמפ. ככה ברגל אבל. תסתכל. נכון, שנייה. נכון, תסתכל אותי רגע, תסתכל אותי. לוקח לזה זמן. אתה מבין? ועכשיו תסתכל אותך. זה לא נותן לראות בכלל. באמת? אוקיי. זה מוזר. כן, מיניון גרוע. מי שיודע יודע, דאבל פאמפ זה שבור לגמרי. המבין מבין. אני בובספוג, מי אתה? וושקה הוריד אותי בוואן שוט. כן, כי סוניק ממש מהיר וזה לא כל כך טוב. סוניק מהיר מדי. כן. אני ג'רי, מי אתה? נינג'ה. נינג'ה. אוי, אימא'לה. מה, איך זה הוריד לך אימא'לה ג'רי מטורף, אימא'לה... רגע, סתכלו קטע. מה, אבל זה פשוט שיגר אותי לפה. יש אני עוד פעם נינג'ה סקווידוויד עכשיו. סיגמה. מי אתה? סקווידוויד סיגמה. לא מאמין, איפה היא? לאן השתגרת? אימא'לה. הנה, אימא'לה. אני לא ראיתי כלום. זה כאילו אתה שם כאילו על הראש שלי, קופסה, לא? קופסה. כן, קופסה, ואז כאילו השחקן השני לא רואה כלום. כאילו, אני רוצה להיות רול, שהוא ממש טוב. אני פרדי. אני לא מבין איך זה שפרדי מהיר יותר, רגע, בוא נקלע אותו. ליטרלי מהיר יותר, שהוא לא רץ. מה זה? אני קולע את איתן. שהוא רץ לו הרבה יותר איטי. יש לו מלא חיים.
אוי. רגע, שנייה, נבדוק שנייה משהו. מי יצאת? אני יצאתי ג'רי עוד הפעם. אני יצאתי אנגרי ברד. אין לי מושג אנגרי ברד. אנגרי ברז. פול בוקס, ואני מת. טוב, נראה לי זה וואו. יהיה הכל היום. ג'רי חברים, מטורף. ניפגש בסרטון הבא, ויאללה ביי.